בן דוד בא עד שתשלוט מלכות הרשעה בישראל ובעולם כולו 9 חודשים, שנאמר כעת יולדה במיכאל. זה נאמר לולי השם שהיה לנו בקום עלינו אדם, אזי חיים בלעונו בחרות אפם בנו. לולי השם שהיה לנו בקום עלינו אדם, מי זה אדם? זה ישמעאל, שנאמר והוא יהיה פרא אדם, ידו בכל ויד כל בו. לולי השם שהיה לנו בקום עלינו אדם, אזי חיים מלעונו בחרות אפם בנו. ואתם רואים מה הם סוגלים? הם עוד לא התחילו, זה נקרא לא התחילו. ובקלטת ההיא אמרתי מפורש, אתם לא יודעים להעריך את גודל הנס שהם לא יוצאים כל אחד עם סכין מטבח. אם אחד עם סכין מסתובב באוטובוס, מה קורה? אם 10 מסתובבים, מה קורה? אם מיליון יוצאים עם סכין, מה קורה? יש צבא שיכול להתמודד? לולי השם שהיה לנו בקום עלינו אדם, אזי חיים ולעונו. ראיתם? אתמול הראו אחד שנהרג להם, הוציאו את הקישקה שלו והרימו את זה לחמם את כולם. את הקישקה הוציאו לו ככה, הרוג שלהם הוציאו ככה בשביל להראות לכולם. זה אנושי? אין לכם מושג מה הם מסוגלים לעשות. לולי השם שהיה לנו בקום עלינו אדם. אנחנו צריכים שהקדוש ברוך הוא ירצה לשמור עלינו, שלא נרגיז אותו יותר מדי, כמו שאנחנו מחליטים מהפכה חילונית. חילונית, לא רוצים שבת, לא רוצים כיפור, רוצים חזיר, רוצים אוטובוסים, רוצים, לא רוצים גם לאום יהודי. אנחנו לא רוצים אפילו את השם יהודי. תוציא מתעודת זהות, מה זה? במדינת היהודים, יהודים שהגיעו מכל מקום לפה, בשביל מה? להתכחש ליהדות שלהם.